אני מפרסם בספרים וכל הפוטושופ, היו חתומים בורחון וטלי. Erzählt einmal an mein Sally, mein Seide Rebissero. Wenn Idali das Klesmerl, was hat gelebt am Sonne oben im Getrieben von jedem Land zum Land. Nur eine Sache sind verblieben, das Wiedale in der Hand. Wenn Land zu Land ich gehe, יצאת יפה, תראה איזה יופי. את לא מעדיפה אני לא מעדיפה אותו? אתה רוצה את האמת? אני יודעת שהיית ילד יפה, הם התחילו. אבל אני מעדיפה לראות אותך שמח ומחייך. רוצה לקרן? שלום ילד. שלום, היי, שלום. אז רוצה אתה? שלום לך. אתה גם רוצה להתנשק? לא, לא, לא. אתה יודע כאן כולם? סיני שמח. כל כך שמח. גם אנחנו שמחים. ממש. שלום חתן השמחה. שלומך. מזל טוב. שלום חיים. זה בשבילך. לא, אתה לא ביקשת, בסדר. מה שאתה אוהב, מה טוב. אני ביקשתי שום. זה ממש לי. הבולשרת של הנינים שלנו. של הנינים. על הגפן. על הגפן. שכל יום אני קם ואני אומר מזל טוב. אני יכול לקבל ספר מתנה? אחר כך. איך אתה? אני פחות או יותר. רגש? היי חלה. אני באותו מקום כבר 8 שנים. וואלה. מה עשית? אני עושה קריירות של 8 שנים בכל מקום. כן, זה האינטרוולים. לא, יש צלחות גדולות, צלחות על השולחנות. אני רודף אחריי כדי לא ידעתי שזה תוסס, רק אחרי שלקחתי את זה. אי אפשר להפריע לו, אחרת איך הוא יגיע? איפה אפשר לשים משהו טוב לשתות?
היי, שלום. מה? מה נשמע? אנחנו פה, אבל קצת איתנו. לא, לא. מה זה באין ברירה? זה כיף. אוקיי, אני מתרגש ומתכבד להזמין את חתן בר המצווה, שבעצמו נראה לי מאוד מתרגש, חיים, שידוע בכינויו סבא חיים, לעלות ולדבר. שומעים אותי? כן. ערב טוב, ברוכים הבאים. משפחה יקרה, קרובים, מכרים, חברים, כולכם. ואני אומר לעצמי, הנני אני ממעש, כמו שהחזן בבית כנסת אומר לפני התפילה. כי מה אני עשיתי פה? עשיתי כביכול ספר שאני לא כתבתי אותו. אני רק דיברתי וסיפרתי. רק דוקטור רחל המאירי שעזרה, ששמעה והקליטה. ואלי שברוב כישרונותיו הוציא את הספר. אני בעצם לא הייתי לגמרי לא אקטיבי בכל העניין. דיברתי וזה הכל. אבל יצא משהו יפה. והנה גאה וחושב לעצמי, מה אני פה הבנתי כ100 איש ומשוויץ מהספר הזה, שבעצם סתם שוויץ ואולי לא. היום גם הרסתי 2 ספרים ליד ושם. אינני יודע למי זה מועיל, מי בכלל יראה. אולי הספר הזה יהיה אצלכם לבוידים. אבל אני חושב על הדורות שעברו והיו ונמצאים עד היום. יש פה אנשים ממשפחת של אשתי הראשונה, אתם מכירים את חנה, אבל אני פה, יש לי האמא של הבנים שלי, שעד היום אני לא אשכח אותה ולא שוכח, ושהיא משפחה קשורה עם האבא של המשפחה שלי. וכל הספר הזה, שאני חושב על הדברים שהיו, באמת אולי יש הצדקה לשם, כי לעולם חסתו. אני לעצמי אומר, אני גאה ומברך אתכם עוד הפעם, ברוכים הבאים, ותעלזו, תברכו. שלום להתראות. התאספנו הערב כדי לחגוג את יציאתו לאור של הספר של חיים, אשר מקפל בתוכו תיעוד וזיכרונות שלו. חיים, אתה הקדשת הרבה זמן והרבה מאמץ לספר זה. לא פעם היו לך נדודי שינה עקב מחשבות מרובות של הוספת אלה קטעי זיכרונות שנשכחו. סוף סוף, ואחרי של כחצי שנה של עבודה משותפת יחד עם אלי הבן שלנו, דוקטור רחל המאירי יושבת פה, יצא לאור הספר שחיכינו לו רק לפני כשבועיים. תם ונשלם הפרויקט שלקחת על עצמך. כעת אני מקווה שאתה רגוע יותר, אני באמת מקווה. לא שמענו כלום מאחורי הדברים. ספר זה נכתב עקב עידוד הבנים, ובפרט ביוזמתו ועזרתו של אלי שלנו. כתיבת ספר זה מהווה מזכרת לדורות, במיוחד לבנים, לנכדים
ולנינים כן ירבו. חיים, בעלי היקר וחברי לטוב ולרע, מי ייתן ותזכה בהמשך חיים טובים לצידי. בינתיים היא נותנת קומפלימנט לאסיר. חיים שזורים בהרבה אהבה, אושר ובריאות. אמן כן יהי רצון. בהזדמנות זו אני רוצה לאחל לך חיים יום הולדת שמח שחל גם כן במאי. לא, שבו. 3 דורות. מתחילים עם הבנים, אחרי זה עוברים לנכדים, והבנתם כבר את ה... אז אני רוצה להזמין את דוד בשם הבנים. דוד. אבא, אתה כל הזמן אומר שאתה מקנא בעצמך על כל העושר שנפל בחלקך. החיים הטובים, הבריאים והפעילים שאתה מנהל, הזוגיות המוצלחת שאתה חווה, והמשפחה הענפה שהולכת ומתרחבת. אך הפעם אני רוצה לומר לך שאני הוא זה שמקנא בך. מקנא בך מכמה סיבות. א', היכולת המופלאה שלך לזכור את עברך לפרטי פרטים, שמות, מקומות, אירועים והרגשות, והתוצאה של כל זה הוא הספר הנפלא שכתבת, שישאר לעד כחלק מההיסטוריה המשפחתית. אני יודע שיש בלבך ספקות, וגם אמרת אותם קודם, האם הצעירים יקראו ויפנימו את קורות המשפחה. אך לי אין ספק שכל אחד מנכדיך וניניך, ואני לא יודע כבר מה יהיה אחרי זה, וכבר לא... יקרא את הספר שכתבת ויפנים לתוכו את המקורות, את המלחמה לחיים, ההישרדות והתקומה. כבר היום, עוד לפני הוצאתו של הספר לאור, הצלחת לעורר את הנכדים להתעניין ולשאול שאלות, ועכשיו כשהספר מונח כאן לפנינו, הם יפתחו, יעיינו וילמדו, כל אחד בזמן שיתאים לו. אכן תיעוד מדהים ומרתק של ההיסטוריה המשפחתית. ואני מקנא בך על היכולת לפרגן לעצמך ולנו את האירוע הזה. זה לא מובן מאליו, ואני יודע שלא היה לך קל להחליט לעשות את זה. אך לבסוף הקשבת להמיית לבך ונתת לנו אור ירוק, להכין את הערב. אז בשם 3 כלותיך ובניך, אני מקנא בך על היכולת המופלאה שלך להודות על מה שיש. לפני 3 שנים, ביום הולדת 85, כתבתי לך את הדברים האלה. אתה רוצה לקחת ממה שנותן היקום עוד ועוד, ואתה יודע לקחת ויודע להוקיר ולהודות ליקום, לאלוהים, מדי יום, על כל הטוב שנתן לך. עייף? לא חשוב, צריך להספיק. הגב כואב? אין דבר, זה יעבור תוך ימים. עמוס? איזה כיף, סימן שאני חי. ככה אתה כבר למעלה מ-20 שנה, והזמן רק עושה לך טוב. אמנם הגוף כבר לא מה שהיה פעם, אבל הראש עובד, והתאווה לחיות את החיים במלואם ממשיכה בפול ווליום. ואת זה כתבתי הרבה לפני הספר שכתבת בשם כי לעולם חסדו. המוטיב של התודה וההוקרה לכוח עליון שזור בספר כחוט השני. אתה מודה, וההוא שם למעלה מוקסם מעוצמתה של התודה, ושולח אליך עוד ועוד כוחות. ומאחר ובחסדים עסקינן, אני רוצה להודות לך אבא על הדרך היפה והאוהבת, שבו הצגת את אמנו סבא, שנפטרה 4 ימים לאחר חג השבועות,
לפני 28 שנה. וכך כתבת עליכם: חיינו היו שזורים זה בזו משחר נעורינו. צלחנו את המלחמה בנפרד, אך הקשר בינינו לא ניתק מעולם, והארה בנו כוח ותקווה לעתיד טוב יותר, גם ברגעים חשוכים. בכל פרק ופרק בחיינו היו אורות וצללים, שמחות ואהבה. לצד המאבק ההישרדותי הממושך, ואנו תמכנו זה בזו מקרוב ומרחוק, לאורך כל הדרך. ותודה לך, חנה, על העמידה האיתנה לצידו של אבא. את מהווה לו משענת, תמיכה ועזרה שלא תסולה בפז. סבא שלנו אהוב ויקר, 88 וכבר כותב ספר זיכרונות? מה קרה? אתה עוד ילד. מה יהיה על החוויות ב-20 השנה הבאות? תצטרך להוסיף פרק מדי שנה. אלי, אתה אחראי. אז קודם כל רצינו להודות לך. תודה שחשבת עלינו ועל הדורות הבאים אחרינו, והסכמת להקדיש את הזמן הדרוש לכתוב את קורות חייך, או להיות נוכח כשהם נכתבים. אנחנו יודעים שזאת לא הייתה משימה קלה, אבל זה מאוד משמעותי עבורנו שהדברים נשמרים ומתועדים. ואנחנו מאוד גאים בתוצאה ונותנים את הקרדיט המלא, או לא המלא, אבל הרבה מהקרדיט לאלי. לחברת שורשים. לחברת שורשים. אני לא עושה פרסומות בנאום שלי. ואם בזיכרונות עסקינן, ננצל את ההזדמנות כדי לחלוק מספר זיכרונות שיש לנו ממך, ויש לנו הרבה, ומתחלקים לפי דורות. זה לא כתוב. גילינו שלכל דור של נכדים יש סט זיכרונות שונה לחלוטין. הים של תל אביב כל כך גדול וכחול, וב-5 בבוקר המים כל כך קרים, ובחוף יש רק אנשים נורא זקנים ששוחים ומשחקים מתקות. כבר מגיל צעיר אתה מכין את כולנו לצבא. הקפצה באמצע הלילה מלווה במסע אל החוף. לא נשכח לך שהכרחת אותנו להתקלח עירומים בחוף לפני המסע חזרה לדירה. נסיעות על אופניים בכיכר מלכי ישראל הענקית. כנראה שהיינו קטנים אם האופניים של כולנו נכנסו בבגז של הפולקסווגן הכחולה. הדירה הגדולה בבלוק אחד, עולם קסום של משחקים ופעילויות עם ריחות הבישול והאפייה של סבתא שלומית. המקלחות שלך, השפשופים והניגובים שלך שהשאירו עלינו סימנים לכל החיים. חלקנו זוכרים שהיו לך הרבה יותר שערות, אבל כולנו, בלי יוצא מן הכלל, תופפנו לך על הקרחת המבריקה הייחודית לך כל כך. וההליכות ברחבי הדירה על הרגליים שלך מחזיקים בידיך הבטוחות. היינו שמחים לסיבוב נוסף היום, אבל אולי זה רעיון לא כל כך טוב. והגיגים השגורים ששמענו שוב ושוב. מה עשית ילד פויה? שקט שיהיה פה. זה גל, זה גל, לא זה כלב. וזה משהו שהוא, אני חושב קצת שלי אולי, בשביל כוס חלב לא צריך לקנות פרה, אם מישהו תוהה למה אני עדיין לא מתחתן. כבר בגיל צעיר לימדת אותנו לעשות עסקים, כשהיית נותן לנו דולרים כדמי חנוכה ואומר, זה בסדר, הדולר נמוך עכשיו. והיום סבא, מפגש השבט אינו שלם בלי שאתה מסתובב בינינו מסוחרר בעקבות כמה כוסות יין או קוניאק, עם חיוך מרוח מצד לצד ודמעות של אושר חונקות את גרונך. בדיוק כמו עכשיו. השמחה שלך מדבקת, סבא. אי אפשר לדבר איתך ולא להתרגש מהאופן שבו אתה חווה את החיים. אנחנו אוהבים לשבת איתך ולשמוע סיפורים מההיסטוריה המשפחתית וחוויות הילדות שלך. אתה מספר כל כך יפה וזה מרגש כל פעם מחדש. מאז ומעולם
היית הסבא הכי מגניב מכל הסבים. החברים מתפעלים ואנחנו מתגאים איזה סבא חברמן יש לנו. אז לסיום, קשה לאחל לך איחולים סבא, כי מה אפשר לאחל לאדם צעיר ברוחו, שמח בחלקו, שמקנה בעצמו כמעט כל הזמן. אז במקום לאחל לך, נאחל לנו, שיהיו לנו עוד הרבה שנים בחברתך המענה, ואירועים משמחים לרוב. תסתכל על הפוך, חיים. תבקש בקשה בלב, רגע. שרק לא יהיה יותר גרוע. יפה מאוד, בלב. חיים. חזק. יפה מאוד. שתזכה לשנה הבאה. שב, יש עוד הרבה כאן, יש לך עוד הרבה לעבור היום. אני צריך כוסית. הלילה עוד צעיר. אני צריך כוסית. אבא, מפה אתה הולך ישר להליכה. חיים. חיים. חיים אמיתי. אבי. חיים, אבא. חיים. בין העצים הירקרקים, והשיר הזה מספר הרבה על הילדות שהייתה שם, וזה סיפור, שיר שיש בו סיפור גדול מאחוריו. קודם כל עוד אחד של גבירטי, עוד שיר שהוא כותב ב-1920 יחד עם השיר הזה, שיר ש... Lernt Kinder mit groß Cheshek, azoi sag ich euch an. Wer es wird von euch kennen Hivre, der bekommt davon. Wer es wird von euch kennen Hivre. Liebe Kinder, versäumt kein Augenblick, versäumt kein Augenblick, weil der Frühling hat sich bald mit ihm das erste Glück, weil der Frühling hat sich bald mit ihm das erste Glück. Kinder, als Mann, wir sind noch jung, weil vom Frühling bis zum Winter ist herzlich רגע, הוא משתתף בחוג ליידיש, פעם בשבוע. תודה. תגידי מזל טוב לסבא חיים. תגידי מזל טוב. שלום סבא חיים, מזל טוב לספר, מזל טוב
יום ההולדת שלך. אנחנו נורא מצטערים שאנחנו לא יכולים להיות איתך, אבל אנחנו אוהבים אותך וחושבים עליך מרחוק, ואנחנו מקווים מאוד להיפגש באוגוסט. שלום חיים! מזל טוב! כל הכבוד! כל הכבוד! על החיים המקסימים והמשפחה המקסימה, הרבה בריאות ושמחה. מה אני אמור להגיד? מה שאני רוצה? מה שאתה רוצה. אהלן סבא, אהלן כולם, אני פה בלימה. אני שמח סבא שהספר הזה יצא לפועל באמת, ושלנו יש עכשיו מקור כתוב לדעת יותר ולהעביר הלאה. חבל לי שאני לא איתכם ואיתך ביום הזה, אבל נתראה בקרוב ותעשו חיים, תהנה מהיום הזה, שלך. מזל טוב סבא חיים, מזל טוב לספר החדש, מזל טוב ליום ההולדת. אנחנו מאוד אוהבים אותך, מאוד מתגעגעים אליך, וחושבים עליך גם כשאנחנו מרחוק. Hallo Chaim, ich bin glücklich zu wissen, dass du schreibst ein neues Buch. Ich bin glücklich zu wissen, dass du bist gesund und du machst 90 Jahre. Viel Glück, happy years for you. That's all. Kisses. לפני שנסעתי ארצה בפעם הראשונה, סבתי חיה הנחתה אותי לחפש את חיים גורן. כמה שזה היה חשוב. אתה וסבא קיבלתם אותי ואת איתן כבני משפחה אהובה וקרובה בארץ שהייתה כל כך זרה לי. דרככם השתלבנו בחלק של המשפחה שלא הכרנו קודם, ושאנחנו כל כך גאים להיות חלק ממנה. חיים, שמך כבר אומר הכל. חיים שחיית, שאתה חי ושתחיה. חיים שהענקת למשפחה נפלאה כל כך שהקמת. בהמון אהבה. ממרים. ואיתן. נשיקות. Heidelberg, waren wir gesehen, zu der Geburtstag der Welt, 88 Jahre alt. Ich will zu sagen, gesehen, wir sind dann 40 Jahre. Und das Virus, was ich schreibe, gibt ein Virus in meiner Tochter Ginette. Sei weg gesehen, all the best to you. Bye bye, sei weg gesehen, bye. Alte Familie, wie alte Familie, wie גרס, אני לא רוצה! מה את לא רוצה? להגיד את זה! אקשן? כן. סבא היקר, מזל טוב גם ליום הולדת וגם לספר החדש. אנחנו מאוד מאוד מתרגשים ומחכים לקרוא אותו. אנחנו גם בעיקר מאוד מתגעגעים. אנחנו נגיע תכף לארץ, אז אני אראה אותך בעוד חודש וקצת, תאריכים את אלימה. וזהו, בעיקר מזל טוב. אנחנו אוהבים המון. אני מאחל לך עד הרבה יותר מ-120 ושתמשיך לעשות חיים כמו שאתה יודע לעשות. והייתי מאחל לעצמי שאני אגיע לחצי מהגיל שלך, אני אעשה חצי מהכיף שלך, באמת. אני לא רוצה להגיד את זה. להגיע עד 120, עם הרבה בריאות. מזל טוב והרבה נשיקות. ונשיקות, מכולם? נשיקות. מברזיל. בברזיל. אבל מה זה מה שאת לא רוצה להגיד? מזל טוב. סבא חיים. שלום, משפחת גורן, במיוחד לחיים, מזל טוב 88 שנה. אנחנו מאוד מבסוטים וגאים לכם, וכל המשפחה, ובהצלחה עם הספר, ואנחנו מאוד רוצים גם לראות ולקרוא את הספר. וכל טוב לכולם, כל טוב, מה אני אגיד? שלום, שלום. הלוואי והיינו יכולים להיות שם בשביל לחגוג איתך. אנחנו מקווים שתעשה חיים, וכמובן המון מזל טוב, דש לכולם. אז עוד פעם אל תגידי את זה. מזל טוב סבא חיים, אני חושבת שאתה ממש זקן. טוב, גם שלי רוצה להגיד שלום. שלי, תגיד משהו. תגיד מזל טוב. יופי. יאללה. ביי.
אז מזל טוב ונשיקות. אוהב אותך סבא. איזה יאללה, צ'או. ביי. תודה רבה לקובי, ואתם מוזמנים לקינוחים למרות שכבר כולם הלכו לשם, ובמקביל אפשר לגשת לשולחן שם עוד דקה ויחלקו לכם ספרים. במקביל לקינוחים אפשר לקחת ספרים. עם הקדשה של הסופר, שאני לא יודע איפה הוא אגב. אני רוצה שתיקח. אני אסתדר, אבל אין. ליפשיץ נירה. ליפשיץ נירה בסל הבניה, יש? לא, זה לא קרה. זה חי ביקשטיין. פה להעיר לכם. חיים, תן לי לבדוק חיים. כתבת לנו לזכר העבר, מה עם לזכר ההווה, לזכר העתיד? מה זה? אתה צריך לרקוד בחתונה של ניצן כמו שרקדת בבת מצווה של ניצן. דוד חיים, מזל טוב, תחזיק את השושלת, אנחנו אחריך. נורא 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 מרגש, נורא מרגש. והדמעות היו, יהיו, ושנתפגש בשמחות. מקסים, מקסים, יפה, שיהיה בריאות. והרבה שנים. קודם כל לחיים מזל טוב. עכשיו אני כבר בדור לא של הקטנים אלא הביניים, ורציתי להגיד לך הרבה מזל טוב. כמובן לא אשכח את החיפושי ואת המשקה הראשון ביחד, שלימדתי אותי מה זה קוניאק. ועד היום אתה רואה, אני מבסוט מזה. אז לחיים והרבה מזל טוב. חיים, מזל טוב, ותמשיך להיות כמו שאתה. אני חושב שבתום הערב, או לקראת תום הערב, אפשר להגיד שהייתה הצלחה מסחררת. אני חושב שסבא נהנה, שזה הכי חשוב. אני יודע שאנחנו נהנינו, שגם חשוב. וזהו, נעלו מעבר למצופה. אני חושב שהערב מענה ומרגש וחשוב לכולם. הריון מוצלח לגמרי. והלידה הייתה מוצלחת גם. יש בזה מסר לילדים ולנוער. והלוואי אנחנו בגילו. סבו בבו בבו שלנו, היה באמת כל כך כיף לחגוג איתך את היום הולדת שלך ואת הספר החדש שלך שאנחנו קראנו אותו והגענו אותו, ואנחנו חושבים שזה ספר נהדר, ובאמת תודה על הספר שאתה משאיר לנו. ואנחנו נורא אוהבים אותך, ובאמת כל הזיכרונות הם טובים, ואנחנו מקווים עוד לחגוג איתך המון המון שנים. אז נשיקות מכולנו ומהמשפחה שלנו, מאורי וליאור וכולנו. אוהבים אותך. סבא, היה ערב מרגש ממש. אני חושב שהערב הזה משקף מאוד את החיים שלך. המנחה היה מעולה, באמת. ואת הספר עוד לא קראתי, אבל אני מאמין שהוא יהיה אחלה ספר. הנה את. אז מה שאני רוצה להגיד, את הספר לא קראתי, הוא ודאי נפלא, ודאי מאלף, ואני ודאי אקרא אותו ממש בימים הקרובים, אבל האפשרות לתת משהו, להשתתף בשמחה של אדם כזה, שבוודאי עשה כל כך הרבה, גיבור, ואני מאושר שיכולתי ליטול בחלק כזה במשפחה שהיא כל כך קרובה אליי, שאני כל כך אוהב אותה. זהו, זה שמחה שלי גם כן. סבא, המון מזל טוב, אנחנו אוהבות אותך המון, ומזל טוב לספר, ואנחנו גאות בך שהוצאת אותו, אוהבות אותך. רצינו להגיד לך המון מזל טוב, אני אוהבת אותך מאוד, מקווה שתהיה איתנו עוד הרבה. הרבה מזל טוב לספר החדש. הערב היה מקסים, מדהים, אני שמחתי גם אני בשביל עצמי, ובעיקר שמחתי בשביל אבא, ראיתי כמה שהוא התרגש. כן, אני הכרתי את הסיפור, או חלק גדול מהסיפורים, אבל עדיין נתרמתי ממה שהוא כתב. הכרתי עוד זוויות, עוד קטעים, עוד זה, אבל בסך הכל הכרתי את רוב הדברים. הספר מצביע על מי הוא אבא שלי. זה אדם ששורד, והוא שרד, וגם שרד את זה
בצורה שהוא לקח מכל מה שהוא עשה, הוא לקח את הטוב. וזה מה שעובר באמת, מה שאמרתי, זה עובר כחוט השני בתוך הסיפור. כאילו לעולם כסדור, זה הסיפור. היה יום נהדר. ממש התרגשנו עד מאוד. יאללה.